שלום, אנחנו עם עורך דין אריה פוקס, והיום נרצה לדבר איתו על האם תאונות דרכים שקורות בזמן העבודה באמת נחשבות תאונות עבודה או תאונות דרכים. באמת, לפני לשאלה הראשונה, מתי תאונת דרכים נחשבת תאונת עבודה? אוקיי, שלום רב לכם. תאונת דרכים יכולה להיחשב כתאונת עבודה בהתקיים שלושה מצבים למעשה. כשבן אדם נוסע ברכב שלו בדרך לעבודה, בן אדם חוזר הביתה בדרך מהעבודה, ובן אדם שקרתה לו תאונת דרכים למרבה הצער במהלך העבודה. בשלושת המקרים האלה התאונה תיחשב כתאונת עבודה. צריך מאוד להקפיד ולהבין כאשר מתבצעת סטייה מהדרך, או כשבן אדם נוסע לעבודה אבל לא נסע ישר לעבודה, אלא הוריד קודם כל את הילד בגן או שהלך לשתות קפה, והוא סטה מהמסלול הקבוע שלו, אין זה נחשב כתאונת עבודה. תאונת עבודה יכולה להיות תאונת עבודה רק אם זה מסלול שנעשה ביום יום ולא הייתה סטייה מהותית בכדי שהיא תיחשב כתאונת עבודה. זה תופס גם לגבי הנסיעה מהעבודה והנסיעה לעבודה. במהלך העבודה ברור שתאונה היא נחשבת כתאונת עבודה, כי כל דבר שקרה במהלך שעות העבודה שלך כן נחשב כתאונת עבודה. עכשיו, כשבן אדם נפגע בתאונת דרכים שהיא גם תאונת עבודה, עליו לזכור שיש לו למעשה זכות לפנות לשני גורמים כדי לקבל פיצוי. הגורם הראשון בו, הגורם הראשי, הוא כמובן המוסד לביטוח לאומי, שהוא למעשה ברגע שמכיר בתאונה כתאונת עבודה, הוא אמור לפצות את הבן אדם לגבי ימי עבודה שהוא הפסיד בהם, הוא הפסיד אותם ולא הלך לעבודה כתוצאה מאותה תאונה, וכן קמה לבן אדם הזכות לאחר שהוא מיצה את ימי המחלה שעומדים לרשותו לעלות לוועדת נכות של המוסד לביטוח לאומי, שזו ועדה שקיימת, שהוקמה על ידי המוסד לביטוח לאומי, אבל היא ועדה עצמאית של רופאים שהם לכאורה מקבלים כמובן בבניין כמוסד לביטוח לאומי, אבל הם רופאים עצמאיים, ואותה ועדה קובעת את אחוזי נכותו של הבן אדם כתוצאה מהתאונה. ואם אכן הוועדה קבעה שאכן בן אדם כתוצאה מהתאונה נגרם לו איזשהו נזק עתידי, הוועדה מקמטת את אחוזי הנכות שלו לפי ספר שנקרא תקנות המוסד לביטוח לאומי לנפגעי עבודה, ואם אכן הוא מקבל אחוזי נכות, הוא זכאי לפיצוי גם עבור אחוזי נכותו, שצריך לזכור שעד 19% נכות הבן אדם מקבל קצבה חד פעמית, ומעל 19% נכות הבן אדם זכאי לגמלה חודשית עד סוף ימי חייו. זה לגבי הפן של בן אדם שאמור לפנות לפי מול המוסד לביטוח לאומי. אבל צריך לחשוב שבן אדם שנפגע בתאונת דרכים והיא גם תאונת עבודה, עדיין קמה לו הזכות לפנות גם לפיצוי מול חברת הביטוח שלו, שהוא למעשה מפצה אותו על סמך ביטוח החובה שהוא מחזיק. ביטוח החובה כמו שהוא נשמע הוא ביטוח חובה לכל בן אדם לנסוע עם תעודת חובה בתוקף, וקמה לו הזכות כשהוא נפגע בתאונת דרכים לפנות גם כלפי המבטחת של הרכב שהוא בא נסע. כמובן, מאחר וזה תאונת עבודה, אותם הסכומים שהוא מקבל מהמוסד לביטוח לאומי יקוזזו מהתגמול שהוא מקבל מחברת הביטוח, ורק את ההפרש יהיה זכאי לקבל מחברת הביטוח. כי העיקרון בדיני הנזיקין הוא עיקרון מאוד מאוד פשוט. זה להחזיר את הניזוק למצב שקרה לו לפני התאונה. ואז למעשה לא יכול להיות מצב שבן אדם יוכל לזכות פעמיים בכפל פיצוי. ולכן יש יחסי גומלין בין הביטוח לאומי לבין חברת הביטוח, ורק את ההפרש, אם אכן קיים הפרש, יזכה הבן אדם לקבל. מסלול נוסף שיכול הבן אדם לבחור, במקום לפנות לוועדת נכות של המוסד לביטוח לאומי, הוא יכול לפנות לבית המשפט ולבקש שימונה לו מומחה רפואי. ואותו מומחה רפואי הוא המומחה הרפואי שיכריע האם קיימת לו אחוזי נכות או לא, והאם הוא זכאי לפיצוי מעבר לפיצוי שהוא מקבל מהביטוח לאומי. צריך לזכור שלהבדיל מהוועדת נכות של המוסד לביטוח לאומי, הרופא שמתמנה על ידי בתי המשפט הוא רופא מכריע, ואין אפשרות לשנות את החלטתו אלא על ידי חקירה בבית המשפט. לעומת זאת, רופאים של המוסד לביטוח לאומי, ועדת המוסד לביטוח לאומי ניתנת לערעור בזכות, ואפשר גם לפנות בהחמרת מצב כל 6 חודשים, כדי אם המצב שלך אכן מוחמר, ולקבל גם פיצוי לאחר החמרת המצב. מה שאני מבין לך, חכה שאני אסכם, אין בעצם הבדל מהותי אם זה תאונת דרכים, תאונת עבודה או לא, כלומר בסופו של דבר הפיצוי שיגיע לך בשני התרחישים, אמנם ממקורות שונים, אבל יהיה בערך באותו סדר גובה, נכון? סדר גודל.
כן, אבל יש הבדל מהותי שצריך לחשוב עליו, כשהתאונה היא תאונת עבודה והמוסד לביטוח לאומי הכיר בתאונת עבודה, האבא הרפואי שלך לכל החיים זה המוסד לביטוח לאומי. כלומר, כל טיפול רפואי שתצטרך הוא ישולם על ידי המוסד לביטוח לאומי. בעוד כשאתה נפגע בתאונת דרכים, שהחוק היום, חוק הבריאות הממלכתי שונה, כשאתה נפגע בתאונת דרכים שהיא לא תאונת עבודה, חובת הפיצוי חלה על קופת החולים שלך, שהיא רשאית לחזור לחברת הביטוח שלך ולבקש את ההחזרים עבור הטיפולים שהיא עשתה. והבדל נוסף שקמה לך, כמו שאמרתי כאן, האפשרות לבוא ולפנות כל חצי שנה בהחמרת מצב, מה שאין לך כשהתאונה שלך היא לא תאונת עבודה. אז אתה נבדק פעם אחת ולאחר מכן אין לך למי לפנות אחרי שסיימת את התביעה שלך. כשהתאונה היא תאונת עבודה, תמיד המוסד לביטוח לאומי יישאר בתמונה. וזה הבדל משמעותי וחשוב לזכור אותו בעניין הזה. בסדר גמור. כן, אבל רק בקצרה. הבדל נוסף בקצרה שיש מרכיבי פיצוי שונים בין המוסד לביטוח לאומי לחברות הביטוח, ורק אני על קצה המסג, למשל פיצוי על עוגמת נפש. באגרה מקצועית בנזיקין כאב וסבל. הוא קיים בביטוחי חובה, הוא לא קיים בביטוח לאומי. ביטוח לאומי לא משלם על מרכיב של כאב וסבל. לעומת זאת, בחברות הביטוח כן יש תשלום על העניין הזה. מעולה. ממש תודה לך. בבקשה, תודה רבה לכם.